אין המשכן לילה, היום קצת טוויסט, תשאלו אותי למה. למה? אני אגיד לכם למה. כי עוד ממש כמה דקות נפתלי בנט יפתיע אותנו במסיבת עיתונאים, או שלא, ואחרי שנפתלי בנט ידבר, יפתיע אותנו ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, במסיבת עיתונאים, ושימו לב, הפוליטיקאי החשוב ביותר בישראל בשנתיים האחרונות, האיש שעשה את כל העבודה להביא את הקואליציה הזאת לבשלות, לא ידבר. יאיר לפיד לא ידבר. איתי בולמיינצט בירה ברדוגו, יועצת אסטרטגית לקשרי ממשל, ערב טוב, מה שלומך? וואו, ערב טוב, אני, ערב טוב. תגידי לי שאת זוכרת תקופה יותר מוטרפת מזה. בחיים אני לא זוכרת את זה, אפילו לא את היום שפרס, אתה זוכר, עלה להשביע את הממשלה שלא הושבעה. התרגיל המסריח. התרגיל המסריח. כן, כן. אז אנחנו סיפור, אומרים... סיפור גדול זה היה. הסיפור ענק, אני לא חושבת שמישהו מאיתנו יכול היה להסתכל לו בעיניים, מה אני באותו יום. ולכן אני אומרת, אחרי הצריבה הזאת, שאת הכסף סופרים במדרגות, אחרי שיהיה לו את הרוב... אם הקשבת למה שאמרתי לקרני, ממש, אני מצטער, אני חייב להיות זמין גם בת... כי מה שקורה פה זה לא קרה לי אף פעם. הכל מתפוצץ, חבר'ה. אני מתנצל, הכל מתפוצץ. בהירה מדברת, וכבר אני שומע שאיתנו נמצא, אני מצטער, בהירה. נפתלי. איציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, ערב טוב. איציק, מה שלומך? ערב טוב, מה העניינים? שלום לך, שלום לצופים ושלום בעירה. שלום, שלום. איציק, במשפט קצר, כאילו, אתה זוכר יותר כאילו הסיר מבעבע והכל קופץ לנו בתוך הקדרה? אני יכול להגיד לך רק משפט אחד. נתניהו לימד אותנו ש-27 בפוליטיקה יכול להיות יותר גדול מ-28, ועכשיו... יש מצב שהוא הולך ללמוד על בשרו, שגם 6 מנדטים יכולים להיות יותר מ-30. עכשיו, אתה יודע, אחרי כל מה שאתה אומר, אני רוצה רגע לדבר איתך על משהו קטן, ברשותך התחלתי עם בעירה. אנחנו מחכים לנפתלי בנט שידבר, אנחנו מחכים לבנימין נתניהו שידבר. שמענו את הילד שקד מדברת, סמוטריץ', איך אומרים אצלנו, בלי עין הרע, דיבר. יש איש אחד, וגם בן גביר ועוד, יש איש אחד שבעצם תופר את כל המהלך, ובפעם הראשונה אנחנו לא רואים אותו. גדעון סער. גדעון חלק מזה, אבל יאיר לפיד. טוב, קודם כל יאיר לפיד בעצם, אני חושב שאם המהלך הזה יוכתר בהצלחה, כל הכתרים צריכים להיות קשורים סביב לראש שלו. הוא התנהל בצורה מופתית לאורך החודשים האחרונים, הוא שם את האגו בצד, הוא הוביל את המהלך. אגב, החל מהקמפיין, הוא התנהל בצורה מאוד מאוד מדויקת, שם את המפלגה בפרונט ולא את עצמו, דיבר על זה שצריך להחליף את הממשלה, וגם אם זה לא יהיה הוא, הדבר הזה הרבה יותר חשוב מאשר הפרסונה עצמו, ואם המהלך הזה יוכתר בהצלחה, הכתרים לגמרי שייכים ליאיר לפיד. עכשיו, לעצם העניין, בסופו של דבר, הדילמה של נפתלי בנט, היא לא כל כך דרמטית. יש לו פה שתי אופציות. אחת, לגעת בגביע הקדוש, להיכנס לבלפור, להיות ראש הממשלה. השנייה, להיות משוריין בתוך הליכוד כגלגל חמישי. אני לא חושב שפוליטיקאי שחוכמה נמצאת בראשו, יעדיף ללכת ולהיות כגלגל חמישי, סטייל אורלי לוי, משוריין בתוך הליכוד, או ולוותר על ראשות הממשלה. בעיניי אין פה באמת דילמה גדולה. אורלי מי? בדיוק, מה שאתה אומר, אורלי מי. אוקיי, אז רגע שנייה. זה הסיפור כולו, הדילמה היא לא גדולה ורצינית. אני מסכים איתך מיליון אחוז, גם בפעם הראשונה בתולדות מדינת ישראל בעירה, יש לנו ראש ממשלה שהוא לא משתי המפלגות הגדולות. אין לו, מה זה, זה, זה. זה חסר תקדים. אבל רגע, תני לי גם להוסיף לך עוד משהו. אני בשבת הייתי המון סביב הנהי והבכי של בנט הילד? בוגד, לא, בנט בוגד בבוחרים שלו וכו' וכו'. עכשיו, חיפשתי אצל חלק מהאנשים שבחו ונהו, יש מילה כזאת, נהו, כן. חיפשתי אחרי אנשים כאלה שבחו ונהו וגיליתי שאותם אנשים לפני שנה מחאו כפיים לגנץ כשהוא נכנס לקואליציה. נכנס לקואליציה. מה קורה פה, תסבירי לי? קודם כל, הימין לא רוצה להפסיד את השלטון. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, אני... שוכחים שהימין 40 שנה ניזון מעטיני השלטון. במשרות, תפקידים, בחברות ציבוריות, בכל מקום שתשים את האצבע, בכל משרדי... אבל זה לא חדש, זה לא רק הימין. הפחד שלהם לאבד את השלטון הוא עצום ורב. יותר זה, מבחינתם זה לא העניין עכשיו ביבי.
העניין מבחינתם זה את השלטון שלהם. זאת אומרת... לא, זה ברגע שתכון תיקון ממשלה, זה סגור. סגור, אז, אז זה לכן... הם יוצאים בזעם קדוש במרכאות כפולות או מכופלות נגד בנט, ולא, ומחאו כפיים לגנץ שהציל את המדינה וראה את החשיבות של להציל את המדינה, וויתר ונכנס לממשלה יחד עם ביבי. עכשיו, אני לא קונה את הבכי והנה הזה בשום צורה. אם תקום ממשלה, באותו רגע תשכח כל המאומת אלוהים הזאת. אני מעריך שזה ייקח שבועיים או שלושה. ייקח שבועיים, שלושה, ואחר כך נראה אותם בכנסת צועקים אחד על השני כמו תמיד ורבים כמו תמיד. עכשיו, אני מתחברת לאיציק, אין סיטואציה, מה פוליטיקאי רוצה בחיים שלו? זה להיות ראש ממשלה. ואין דבר שכל פוליטיקאי רוצה יותר מלהיות ראש ממשלה. זאת אומרת, אם בנט מפספס את ההזדמנות שניתנת לו על כפיים, להיות, כמו שאמר איציק הקביע הקדוש, תאמין לי, אני, אז הוא מחוק. אז הוא פשוט מחוק. תשמעי, רגע, אני רוצה לשאול את איציק. תראה, מעבר לעניין של למחוק פוליטיקאים, אני רוצה רגע לשאול אותך, כי אנחנו מחכים לבנט להכרזה שלו, אבל זה חשוב לשאול, אם בנט עכשיו נכנס למשרד ראש הממשלה, שזה בעיניי מדהים, זה מדהים, 6 מנדטים, 7 נכנס למשרד ראש הממשלה, אחרי שלא נכנס לכנסת הראשונה, אחרי שהשר ביטחון נזכיר, מה לדעתך הדבר הראשון שהוא צריך לעשות? הראשון. קודם כל, בסופו של דבר, הסיטואציה שבה הוא נמצא, כמו שאתה אומר, זה דבר חסר תקדים, זה סיפור היסטורי בספרי מדינת ישראל, בן אדם שלפני שנתיים לא עבר את אחוז החסימה, עכשיו נכנס לבלפור כראש ממשלה, אבל הדבר הכי חשוב שהדבר הזה, ופה אני מתחבר למה שבעירה אמרה, שבועיים, שלושה לאחר מכן, ותשקוט הארץ 40 שנה כתוב בנביא, אז כאן זה לא יהיה 40 שנה, אבל לפחות 40 יום, פתאום יהיה רוגע, אנשים יראו שאפשר לנהל את המדינה בלי דרמות, בלי כל פעם שאתה פותח את המהדורה בשעה 8, ושומע את אני זובידה מדבר איתנו על הדרמות הפוליטיות שהיו היום. הדבר הזה, הסיטואציה הזאת שבה השלטון נמצא כל פעם נוכח ושותל לנו את כל רוחב הפס התקשורתי, זה דבר שהוא כנראה לא יהיה, כי זאת סוג של מומחיות של נתניהו להשתלט על סדר היום, לדבר עליו, לדבר על הפרסונה, פחות לדבר על המעשים שלו, יותר לדבר על האם הוא נגד בית המשפט או בית המשפט נגדו, מנסים לרדוף אותו, כל הדבר הזה פתאום הולך לעבדון, יהיה איזשהו שקט בציבור, ויתחילו לעבוד למען הציבור, אני משער לעצמי שהדבר הזה יהיה. אגב, הסיטואציה שבה נפתלי בנט ויאיר לפיד הולכים, היא לא פשוטה. היא לא פשוטה בכלל, צריך להבין שאם נתניהו נשאר על הגלגל, הוא יעשה להם את המוות מתוך האופוזיציה, ונתניהו יודע להיות יושב ראש אופוזיציה נשכני, וכן, יש לו שופרות ויש לו ידיים בעוד הרבה מאוד מקומות בתקשורת, שהם יהפכו להיות יד עזר לקמפיין שהוא ינהל דרך האופוזיציה, אבל יכול להיות שעצם זה שנתניהו יישאר על הגלגל, הוא יהיה הדבק של הממשלה החדשה הזאת, של ממשלת השינוי, שהם לא ירצו להתפרק מעצמם כל עוד שהוא מאיים עליהם מבחוץ. זו נקודה סופר חשובה, השאלה אם נתניהו הולך הביתה או נשאר ובעצם מדביק את כולם. אני רוצה רגע לחזור אלייך לעוד שאלה. בוא נדבר, תראי, כי פה כותבים דברים מגעילים, בנט יוריד את הכיפה והציצית, מחר את השבת בכסף וכו' וכו'. אז בי, בנימין ראובן, אפשר לכתוב גם דברים בצורה יפה, כי לא חייבים... אבל בואי רגע נדבר על העובדה שעוד הפעם, זה הפעם הראשונה, עוד הפעם פעם ראשונה, שיהיה לנו ראש ממשלה עם כיפה על הראש. נכון. זה אין תקדים. חסר, בוא נגיד ש... אם בנט היה ממשיך בימינה, או בתקווה חדשה, לא בתקווה חדשה, איך קוראים לסמוטריץ'? הציונות הדתית. הציונות הדתית, אבל הוא גם היה הבית היהודי. או הבית היהודי, או כל גלגולי מפדל למיניהם עד היום הזה, בחיים, ever never, הוא לא היה ראש ממשלה בישראל. אף פעם. אגב, אני לא מתרגש גם ממה שעושה עכשיו סמוטריץ'. סמוטריץ' כרגע מנהל קמפיין, אגב, בצורה מאוד מאוד חכמה. מאוד. כל מה שצריך להבין, הוא רואה את העתיד, נכון. סמוטריץ' בסך הכל רוצה להשתלט על המשבצת שישב בנפתלי בנט לפני מספר שנים. אגב, בנט, להזכיר, הוא הגיע ל-12 מנדטים כשהוא נכנס עם משהו חדש, מתחיל עם הקמפיין הזה, לשם סמוטריץ' חוזר, הוא רוצה לסמל לו טריטוריה, לא סתם הוא בחר במילים הציונות הדתית, הוא בעצם רוצה לומר, אני המנהיג של הציונות הדתית, רוצה נפתלי בנט ללכת לראשות הממשלה שילך, אבל לא יהיה לו לאן לחזור, כי אני בעצם סימנתי את הטריטוריה של הציונות הדתית. אני מסכימה איתך, איציק. איזשהו עקב אכילס.
עקב אכילס של נפתלי בנט שאין לו בייס, אבל אם הוא יצליח לעבוד בראשות ממשלה במשך שנתיים בצורה טובה, יש מצב שכל הבייס הימני המתון יגיד לעצמו, פתאום נתניהו לא נמצא בשלטון. איציק, אני מסכימה, אבל הוא לא היה... אני מסכימה, איציק, אני מסכימה, אבל אין מצב שמ-12 מנדטים, 14 מנדטים בימים כתיקונם, הוא היה הופך להיות ראש ממשלה, את זה אנחנו יודעים. גם המפדל בימתי לילתה בחיים לא יכלה להגיע לפוזיציה של ראש ממשלה, אבל אנחנו במצב רגע, שנייה, איציק. אני רוצה רגע לצרף אלינו, ברשותכם, גם את עורך דין רידה ג'אבר, מנהל מרכז אמן, המרכז הערבי לחברה בטוחה. אוקיי, אני מתנצל. נפתלי בנט עולה לדבר. עוד מערכת בחירות, ועוד אחת. משך 4 מערכות בחירות, אנחנו מתבוננים בעיניים קלות על המדינה שלנו, מחבלת בעצמה, מחלישה את עצמה, ומאבדת את היכולת שלה לתפקד. שרי ממשלה מסוכסכים שלא מנהלים שום דבר, פרעות ושריפת בתי כנסת בלוד ובאקו, הזנחה קטלנית ובריחה מאחריות באסון מירון. במקום לנהל, לטפל, להנהיג, הפטנט הקבוע הוא להפנות את האש החוצה ולפזר שנאה וכיתוב בין חלקי העם כדי לחסות על הכישלון. לפני 2000 שנה איבדנו מדינה יהודית כאן בגלל מריבות פנימיות. הדבר הזה לא יקרה שוב, לא במשמרת שלי. המשבר הפוליטי בישראל הוא חסר תקדים ברמה עולמית. אפשר ללכת לבחירות חמישיות, שישיות, עשיריות, לפרק את קירות המדינה לבנה אחר לבנה, עד שהבית שלנו ייפול עלינו. ואפשר לעצור את הטירוף ולקחת אחריות. יש מי שמספר לנו שיש ממשלת ימין מעבר לפינה, ורק אנחנו מונעים את הקמתה. זה שקר מוחלט. אין ממשלת ימין. כבר 4 מערכות בחירות ועוד חודשיים הוכיחו לכולנו שפשוט אין ממשלת ימין בראשות נתניהו. זה או בחירות חמישיות או ממשלת אחדות. שלא יספרו לכם סיפורים. אין עריקים, אין שתי אצבעות נוספות ל-61 ואין ממשלה. מי שאומר לכם אחרת משקר לכם במצח נחושה. אפילו הבוקר היה ניסיון נוסף, אחרון, פומבי, להקים ממשלה כזאת, כשגדעון סער ראשון ברוטציה ונתניהו שני. אני מיד, כרגיל, נתתי את הסכמתי. הניסיון כשל כי אף אחד כבר לא מאמין שההבטחות יקוימו. תראו, מר נתניהו כבר לא מנסה להקים ממשלת ימין, כי הוא יודע היטב שאין. הוא רוצה לקחת איתו את המחנה הלאומי כולו, את המדינה כולה, למצדה הפרטית שלו. ברגע מכריע כזה צריך לקחת אחריות. לכן, אני מודיע היום שבכוונתי לפעול בכל כוחי כדי להקים ממשלת אחדות לאומית יחד עם ידידי יאיר לפיד, כדי שבעזרת השם ביחד נחלץ את המדינה מהסחרור ונחזיר את ישראל למסלולה. יאיר ואני חלוקים במספר נושאי מהות, אבל אנחנו שותפים באהבה למדינה ובמוכנות לפעול למענה. יאיר גילה מנהיגות ונדיבות בתקופה קשה זו, ואני אשמח להוביל יחד איתו ועם גדעון סער ועם כל השותפים הטובים האחרים להוביל את המדינה. כן, ביחד. ממשלה כזאת תצליח רק אם נעבוד יחד כקבוצה. לא אני, אלא אנחנו. אנחנו נחזיר את האנחנו הזה שהיה הנשק הסודי של ישראל מאז הקמתה. כל המפלגות מוזמנות להיכנס לממשלה. כדי שהממשלה תצליח, נצטרך כולנו, כל השותפים, גם במסע ומתן וגם אחר כך, לגלות איפוק. אף אחד לא יתבקש לוותר על האידיאולוגיה שלו, אבל כולם יצטרכו לדחות את מימוש חלק מהחלומות. אנחנו נתמקד במה שאפשר לעשות במקום לריב כל היום על מה שאי אפשר. זאת ממשלה שהיא לא תהיה נגד אף מגזר ואף קבוצה. היא לא תתאמר באף אחד. היא תהיה רק בעד. ממשלת בעד. אתם תראו שרים שאכפת להם, שפשוט מנהלים את המדינה איש איש בתחומו. הולכים לעבוד. אני פונה מכאן לחבריי במחנה הלאומי ובציונות הדתית. יש מי שמנסים להפחיד אתכם כאילו מדובר בממשלת שמאל. זה שקר, שקר נוסף.
האמת היא שזאת תהיה ממשלה קצת יותר ימנית אפילו מהממשלה הנוכחית. רק תסתכלו על רשימת השרים. תדעו לכם, השמאל עושה כאן פשרות לא קלות, כשהוא מעניק לי, מנכ״ל מועצת יש"ע לשעבר, ואיש ארץ ישראל את תפקיד ראש הממשלה, ולידידי גדעון סער, איש ימין מובהק, את תפקיד שר המשפטים. אנחנו לא זזנו מערכנו. חברים, זאת לא ממשלה שתבצע התנתקות והיא לא תמסור שטחים, והממשלה גם לא תחשוש לצאת למבצע צבאי אם נידרש לכך. ההקשר הפוליטי לא יעצור שום דבר. לכל צד בממשלה יש כוח הצבעה שווה, ולכל צד יש זכות וטו. אז חברים, אפשר להירגע. אזרחי ישראל, אני קורא לאלה מכם שמאמינים במהלך, שמוכנים לתת לו צ'אנס, הרימו את קולכם, דברו. כי יש מולנו מכונה משומנת היטב, שמפיצה יומם וליל שקרים, פשוט שקרים, כדי להחדיר פחד בלב הציבור. אז ציבור יקר, זה הזמן שלכם להירתם, להביע את דעתכם, לתמוך, לא להישאר רוב דומם. אל תגידו חבל אחר כך, דברו עכשיו. אנחנו יוצאים לדרך. אם אנחנו נצליח, נעשה דבר ענק למדינת ישראל. ובכל מקרה נדע שעשינו הכל ברגע קשה. זאת ההחלטה המורכבת ביותר שקיבלתי בחיי, אבל אני שלם איתה. לבסוף אני מתפלל לקדוש ברוך הוא את תפילת שלמה, ונתת לעבדך לב שומע, לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. תודה רבה. ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, מה שלומכם? שבוע טוב ומבורך, אני מקווה שכולכם קיבלתם שבת שקטה. ראש וראשית, אני חייב שני תיקונים ממונולוג של יום חמישי. שימו לב, הראשון הוא, ז'אנה כיסאווי היא תושבת מדינת ישראל, אך לא אזרחית, כמו רבות ורבים מתושבי מזרח ירושלים הפלסטינים. שתיים, התביעה לסילוק משפחתה של ז'אנה ועוד משפחות משייח ג'ראח, אינה של עמותת עטרת כהנים. מאחורי התביעה עומדים מתנחלים עלומים המאוגדים בחברות הרשומות מחוץ למדינת ישראל. הם אולי לא מבינים את תיבת הפנדורה שהם פותחים כאן בישראל, אבל יהיה מעניין לראות כיצד בית המשפט הישראלי, ששנים מקבל את התפיסה כי נכסי נפקדים הם של מדינת ישראל, ועושה לוליינות משפטית לתת להם את הבתים או דוחה אותם. להזכירכם, זהו ממש אותו בית משפט שקיבל את הטענה הנועלת של עיריית תל אביב יפו לסילוק חלוצי גבעת עמל, שכונת הארגזים וכפר שלם מבתיהם. כי הם לא חתמו בזמן על מסמכי שיוך הקרקע, בזמן זה שנות ה-50, שזה בעצם יופומיזם לזה שהם יוצאי מדינות ערב והאסלאם והחום עשה את שלו, החום יכול ללכת לעזאזל מבחינת מדינת ישראל ועיריית תל אביב יפו. הנה, תראו, לפני שמשטרת ישראל עשתה סדר בשייח ג'ראח, הם קראו את חלוצי גבעת עמל, שכונת הארגזים וגם כפר שלם. זה היה התיקון ליום חמישי פלוס וידאו קטן, אבל בואו נדבר על סוף השבוע הכי סוער שהיה כאן ברמה הפוליטית מזה הרבה זמן. כל הספינים של פרשנים שלא כל כך פרשנו, אלא חיצצרצו בשם אנשים כאילו הם ואחרים, התנפצו אל מול חומות המציאות הכואבת. אבל זה לא עזר. כי כמות הספינים והשקרים פשוט לא חדלה מלהציף אותנו. וזה טובל בהסתה מהסוג הנלוז והנבזי ביותר. הנה, תראו. אני רוצה לעבור על התמונה הזו לאט לאט ולהסביר. זו תמונה של ראש ממשלת ישראל שנרצח. ולאחריו החברה שלנו נקרעה לגזרים. כאשר צד אחד ממנו יצא הרוצח צעק וזעק שלא ניתן להאשים את כולם וכי הלקח נלמד, וזה נכון. וממש בימים אלו,
בצורה דמוקרטית לחלוטין, מוקמת ממשלה חדשה. אוהבים אותה או לא אוהבים אותה, זה סיפור אחר. אבל הנה, תראו, זו אותה סתה שהסתיימה ברצח, עולה שוב לרשתות החברתיות, ושימו לב, כולם דוממים. תגידו, לא הספיקה לנו פעם אחת? ההסתה נגד נפתלי בנט וגדעון סער, שניהם אינם כוס התה שלי, חשוב לציין, היא מסוכנת, אנטי-דמוקרטית, ולפי ניסיון העבר, יותר מעלולה להביא לפגיעה באחד מהם או שניהם. אנו חייבים כולנו, בלי קשר לתמיכתנו בגוף זה או אחר, לעמוד כגוף אחד ולדחות בשעת נפש את ההסתה הזו, ולדאוג להעמיד לדין מהיר וחמור את כל האחראים על כך. על כל הפוליטיקאים, בלי יוצא מן הכלל, ישנה החובה לדחות את הדבר הזה בפה מלא. ללא כחל וסרק, בלי אבל, אולי או כדאי. אנחנו מחכים. אך כמובן הספינים לא תמו. מכתבי קריאה נואשים לשר ובנט מטעם הימין שכשל בארבע מערכות בחירות. שקרים לגבי מוכנותו של שר להיכנס לקואליציה עם נתניהו, מה שלא היה בסוף שבוע הזה. ועדיין ככל הנראה איש השנה בפוליטיקה הישראלית לא ממצמץ, לא מסובב פנים, לא עונה. יאיר לפיד עושה מהלך יוצא דופן. הוא מתבגר כפוליטיקאי מול עינינו והופך למנהיג. מה שאמור להיות הסטנדרט של מנהיגים הפך אצלנו ליוצא דופן. איש שחושב על המדינה לפני שהוא חושב על עצמו. הימים הקרובים יהיו מאוד קריטיים לעתיד המדינה שלנו. אני מחזיק אצבעות לכולנו. שתהיה לנו סוף סוף ממשלה עם תקציב, ונוכל להתפנות ולעסוק בריפוי החברתי שאנו כה זקוקים לו. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, איזה כיף. כנסו לפייסבוק, הצטרפו לשידור החי שלנו, תוכלו לשאול שאלות, להגיב תגובות, להגיד מה שאתם רוצים. למי שרוצה, אנחנו גם בשידור חי, בטוויטר, בטלגרם אנחנו ערוץ הכי שווה. חפשו חמל ערוץ כנסת. באינסטוס יש לנו תמונות סרטונים ועוד. תודה למורן שריקר לתרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל, אוי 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 אוי, איזה לחץ, כמה שקרים. הגיע זמן שינוי. אל תזוזו, משכן לילה מעברון ותוכנית אש מחכה לכם. יש כאלה מכם ששואלים, איזו מצדה? זו של דיוויד ברוזה עם הזריחה, או זו התנכית שבה יוספוס פלביוס חיכה עד שכולם הרגו אחד את השני כדי לצאת החוצה ולכתוב את הסיפור? תכף. אני רוצה לפנות לעורך דין רידה ג'אבר, מנהל מרכז אמן המרכז הערבי לחברה בטוחה. ערב טוב רידה, מה שלומך? ערב טוב, ערב מסובך קצת. כאוף, מסובך. אם היה לנו משהו מסובך... לפחות מההתבוננות של החברה הערבית זה קצת מסובך. כן, אז אני תחת את המשפט הזה, אתה יודע, כי הצטרפת אלינו לדיון מאוחר, בוא קח את המשפט שלך, א', על הערב הזה, ב', אתה יודע מה, תתחיל רגע ממשפט על מה שאמר בנט, ואז אני אסבב בין כולם על המשפטים, ואז אני חוזר אליך לתפיסה שלך. בנט כאילו מדבר עם החברה הערבית, אם אני כאילו באוזניים של הערבי, בצורה, בסתירות. אחד אומר, ואני כתבתי, כל המפלגות מוזמנות להיכנס, כל המפלגות. ואני לא, הוא אדם רציני ויהודי, לא אומר את המפלגות הציוניות, לא נוקט בגישה הזאת, אז כל המפלגות הוא, יש פה פתח. מצד שני הוא אומר, זאת הממשלה של יותר ימנית מהממשלה הקיימת. די סתירה כזאת שקשה לעיכול בתוך החברה הערבית, אבל יש פה מהלך, החברה הערבית במצב של דריכות,
ימים יגידו איך הדברים יתפתחו. אוקיי, רגע, איציק, תן לי את המשפט המחץ של בנט שלך מהנאום. בגדול, הקשר שנפתלי בנט מנסה לעשות בין חורבן הבית לפני 2000 שנה, מדינה יהודית שנחרבה כתוצאה ממריבות פנימיות, הוא בעצם מקשר קשר היסטורי בין ההחלטות שהובילו לחורבן הבית לפני 2000 שנה, לבין מה שהוא הולך לעשות. כרגע זה דבר אחד. דבר שני, עצם החיבור בינו לבין השמאל, הוא מדבר על זה שהשמאל מביא, עושה פשרות מאוד מאוד גדולות ומעניק לו, והוא מדגיש כמנכ״ל מועצת ישע לשעבר ואיש ארץ ישראל, את תפקיד רשות הממשלה וגם לגדעון צער, והוא בעיקר רוצה להזכיר שהאידיאולוגיה שלו עדיין נמצאת בימין. ודבר נוסף, זה הוא מדבר על בעצם ההחלטה המורכבת ביותר שהוא קיבל במהלך חייו, אחרי כל העסקים שהוא עשה, אחרי כל השנים שלו בפוליטיקה, זאת ההחלטה המורכבת שהוא עשה במהלך חייו, אבל הדבר היותר מעניין זה לא מה הוא דיבר, אלא איך הוא נראה. ואתה ראית אדם נרגש שעומד לקראת ההחלטה באמת המשמעותית ביותר בחייו, ובאמת תפקיד ראש ממשלה, לא הרבה אנשים הצליחו להגיע למעמד הזה, ואני חושב שכל כולו נמצא שם. אגב, בסופו של דבר גם בצד השני יש לו קיר, אין לו שום אופציה, אין לו עכשיו לאן לחזור, הוא הולך, שם את כל הז'יטונים שלו על ממשלת אחדות, ואני מאמין שהוא יצטרך לעשות גם פשרות כדי שהיא תקום, כי למרות הערב הדרמטי הזה, עדיין אנחנו נמצאים במרחק, כן. של, במרחק מסוים. זה עוד לא סגור, כי הבנתי שגם גנץ לא חתם. אז רגע שנייה, ובואי אני רוצה להגיד לך משהו עכשיו, אחרי ששמעתי את שני האדונים, לגברת אני פונה עם הבננה. זה השאלה המסובבת של הערב. בנט מדבר עוד מהשיח של נתניהו. זאת אומרת, הוא לא קובע את הטון. הוא עונה לשיח של הספינים של הליכוד ונתניהו. הוא לא בא ואמר, הוא אומר, אנחנו לא, זה לא ממשלת שמאל, זה, הוא כאילו מתנצל חצי מהזמן. למה הוא עושה את זה? למה הוא לא תופס יוזמה? קודם כל הוא תופס יוזמה, והוא הולך למהלך הזה. זאת אומרת, אם זה לא יוזמה, אז מה יוזמה, אני בעיניך. אבל תראה, אני... זו לא יוזמה במובן שהוא לא משנה את השיח. הוא לא בא עם משהו חדש. אבל הוא כן בא עם משהו חדש. הוא בא ואמר לאנשים, בואו תתמכו בדבר שלא היה נהוג פה. אנחנו נביא שקט למדינה הזאת. אתם יכולים לסמוך עלינו. הוא גם נראה כמו אחד שהולך להיות ראש ממשלה. אני לא יעזור לך כלום. הוא כבר נראה בפוזיציה שלו בן אדם ששם על עצמו את כובד המשקולות של האחריות של לנהל מדינה ברוגע ולא בהיסטריה, לא בשנאה, לא בשקרים ולא בפיצוצים. הוא דיבר ענה לכל הבייס שלו שמאשים אותו ורודף אותו ומשחק לו מתחת לבית ומתחת לבית של הילד שקד. הוא עשה את כל הדברים הנכונים בנאום הזה, ואתה יודע מה חסר לך? הטון הפרובוקטיבי של ביבי שהתרגלנו אליו. וגם על זה אני שמחה, על השינוי בטונים, על השינוי בשיח. עכשיו אני רוצה להגיד לך מילה אישית. אני נגד ימין, אני שמאלנית, אוקיי? מבחינתי זה ממשלת ימין ולא ממשלת שמאל. ועדיין, למה אני תומכת בממשלה הזאת? כי אני רוצה שהדמוניזציה של שמאל ימין במדינה הזו יעבור לפסים של שיח ומסע ומתן, ולא אלימות ושנאה. נו, את רוצה נורמליזציה במדינה. כן, מותר, לא? ריבה, אני רוצה לשאול אותך שאלה ברשותך. בוא אני חוזר, אני מתנצל שאני עושה את זה, אבל בוא נחזור רגע לתוך העיניים של המשותפת עכשיו שמסתכלת מבחוץ פנימה. אני יודע שאם אבס זה עוד לא סגור, אבל אתה יודע, מתקדמים, יאיר לפיד עושה את העבודה. מה עושה המשותפת עכשיו? מה היא אומרת? המשותפת במצב לא טוב, לא טוב בסיטואציה הזאת. מצד אחד, היא לא לשבת על הגדר ולראות את מה שקורה, ושעל הכתפיים שלה יכול להיות בסיטואציה מסוימת עוד כמה ימים, הממשלת נתניהו תשרוד, או לא תהיה אופציה להחליף את נתניהו. מבחינתם, זה הפרה של הבטחת בחירות, אם אנחנו כבר כל הזמן מדברים על הבטחת בחירות. זאת הייתה אחת הבטחות הבחירות של המשותפת, זה להפיל את נתניהו, לסיים את השלטון שלו. מצד שני, מה שבעירה אומרת, הסיפור הזה של בנט בראשות ממשלה, עם כל המטען האידיאולוגי שלו, וכל ההיסטוריה שלו מבחינת החברה הערבית, ההצהרות, הגישה הימנית, מבחינת המשותפת היא לא יכולה לבלוע אדם כזה, ולכן יש בו מצב בלתי אפשרי מבחינתם. יש אפשרות, וזה מה שמדברים בתוך החברה הערבית,
שיהיה פילוג, לא פילוג מבחינת זה, אנשים חלק מהמשותפת, כן, בסיטואציה כזו או אחרת, אם יצטרכו את האצבעות שלהם, לא יצביעו בעד, אבל ימנעו, ואז אבל אני רוצה רגע לקחת אותך למשהו, עזוב אותי אם ימנעו, לא, זה לא מעניין אותי כרגע, אני אגיד לך מה באמת מעניין אותי, מהרגע שנרגעו המהומות, אני מזכיר לך, יש לנו 3 נרצחים בחברה הערבית, צ'יק צ'אק, בום טרח, ויש לנו עוד כמה וכמה מקרי ירי ואלימות. השאלה שלי במובן הזה, זה אם יש כניסה של מנסור לתוך הקואליציה, מה יעשו המשותפת? תסתכלו מבחוץ כשכל האלימות ממשיכה להשתולל? לכן שאלת אותי על המשותפת, אני אמרתי לך, זה יכניס אותם למצב לא טוב, כי מצד אחד יש כמה הבטחות בחירות. אחד, אנחנו רוצים להשפיע. נו, יש פה הזדמנות להשפיע, אתם לא משפיעים. יש עניין של להפיל את שלטון נתניהו, לא עשיתם את זה. כאילו הסיטואציה הפוליטית שנמצאת בה המשותפת היום, היא מאוד בעייתית, עם הגב על הקיר. מבחינת המיוחדת של מנסור עבאס, יש פה סיטואציה מורכבת, אבל פחות מבחינתם, כי אם הצהרת הבחירות הראשונה שלהם על זה, הם נבחרו שהם רוצים להיות חלק מהמשחק הפוליטי בישראל, והם רוצים להיות חלק מקואליציה כזו או אחרת, להשפיע בצורה אמיתית. היום, עם מנעות של המיוחדת בממשלת השינוי הזאת, מבחינתם היא עברה של כן. אחת הבחירות. אני לא רואה אותם נמנעים, כאילו לא נכנסים לסיטואציה הזאת. בכל זאת, גם היום, אחרי המהומות, מצבם בסקרים, מצבם באופן כללי, בתוך דעת הקהל הערבית, הוא מאוד בעייתי, ולכן התזוזה שלהם עכשיו, למנע או לתמוך, יש פה לחץ כן. עדיר עליהם, זה לא פשוט. אני מבין. תודה רבה לך, לידה ג'אבר. הנה רגע, ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, הנה ההכרזה, כולנו איתו. ראש הממשלה, מר בנימין, בבקשה. אזרחי ישראל, אני עומד כאן הערב כשליח ציבור נאמן, שנבחר על ידי כמעט 2 מיליון בני אדם. למעלה ממיליון בוחרים שהצביעו לרשותי, לליכוד בראשותי, ועוד כמיליון בוחרים שרצו אותי כראש ממשלת ימין. הם עשו זאת בגלל הנאמנות שלי לארץ ישראל, למדינת ישראל, לביטחון ישראל, לעתיד ישראל. הם יודעים היטב שהמצפן שלי, המצפן הזה לא השתבש. שמעתי את נפתלי בנט. לצערי הוא שוב מוליך שולל את הציבור. אותם שקרים, אותם סיסמאות חלולות ונבובות על שנאה ופילוג ממי שנותן את ידו לשנאה ולפילוג. וגם מי שמחולל, אני חייב להגיד, את הונאת המאה. יום לפני הבחירות בנט חתם על מסמך בשידור חי, כולכם ראיתם את זה, הוא אמר, אני מצטט, אני לא אאפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה, גם לא ברוטציה. ובמהלך מערכת הבחירות הוא אמר, אני לא אהפוך את יאיר לפיד לראש ממשלה, לא ברוטציה ולא בשום דבר אחר, כי אני איש ימין, וזה נוגד את הערכים שלי. ואצלי, לערכים יש משקל. נפתלי, לערכים שלך, אין אפילו משקל נוצה. אין אדם אחד בארץ שהיה מצביע עבורך אם הוא היה יודע מה שאתה הולך לעשות, אולי חוץ ממך. ובכן, מיד אחרי הבחירות, בנט עשה את הפליק פלק הראשון שלו ונסוג מכל ההתחברויות שלו. הוא החל לדהור דירת עמוק לממשלת שמאל כדי להיות ראש ממשלה בכל מחיר. אגב, זה הדבר היחיד שמעניין אותו. כל השאר זה גלגולי עיניים. בזמן הלחימה בעזה, בנט עשה עוד פליק פלק. הוא הצהיר שממשלת השמאל ירדה מעל הפרק. אבל עבר רק שבוע מגמר המבצע, והוא שוב עשה עוד פליק פלק. פליק פלק שלישי. והוא שוב דוהר לממשלת שמאל. עכשיו, הוא מסביר שזה בשביל למנוע בחירות חמישיות. אבל מה נשתנה מלפני שבוע?
הרי בזמן הלחימה, כשבנט הוריד את ממשלת השמאל מעל הפרק, האם אז לא הייתה סכנת בחירות? ככל שהסכנה הזאת בכלל קיימת, והיא לא קיימת, לא ברצינות, תכף אראה לכם, היא הייתה קיימת אז בדיוק באותה מידה. ובכן, מה השתנה? תשובה? כלום לא השתנה. עכשיו מתברר שמה שבנט אמר תוך כדי מערכת הבחירות ותוך כדי מערכת הלחימה, אלה היו דברי סרק. דברי סרק שנועדו לרמות את בוחרי הימין ולקחת את קולות הימין, להעביר אותם שמאלה. אני אומר לכם הערב את האמת. במקום להקים ממשלת שמאל מסוכנת למדינת ישראל, מיד עם סיום המנדט של לפיד, אפשר להקים ממשלת ימין טובה למדינת ישראל. יש שתי דרכים לעשות זאת. דרך אחת, לא שגרתית, מרחיקת לכת, זו הצעה שאני וחבריי ראשי סיעות הימין הצענו היום. שגדעון סער יכהן כראש הממשלה הראשון, אני יכהן אחריו, ונפתלי בנט יכהן אחריי. ראשי הסיעות והימין ואני הסכמנו לכך, ואני רוצה להדגיש לכם, למרות שאנחנו חושבים שזה דבר מאוד לא מקובל, מאוד לא שגרתי, והאמת, גם מאוד מעוות, כי לתת את הראשות הממשלה למי שעומד בראש מפלגה של 6 מנדטים, זה דבר מעוות. אבל טובת המדינה לנגד עינינו, ואנחנו יודעים שהאפשרות של ממשלת שמאל היא עוד יותר גרועה. ובכן, במקום לקבל את ההצעה הנדיבה המדהימה שלנו, נפתלי בנט וגדעון סער ממשיכים לדור לממשלת שמאל. ולכן, יש עוד אפשרות. עוד אפשרות להקים ממשלת ימין. אנחנו מדברים עם חברי כנסת שיכולים להשלים לנו ל-61 תומכים בקואליציית ימין. אני אומר לכם, יותר מ-61. הם אומרים לנו, אם נפתלי בנט יצטרף אליכם, אנחנו גם נצטרף אליכם מיד בתום המנדט של לפיד. הם מוסיפים, תראו מה הם אומרים. הם אומרים, עכשיו אנחנו מצירים אחרת. אבל ברגע שיסתיים המנדט של לפיד, ולא תקום ממשלת שמאל, אנחנו באים לממשלת ימין. ולכן ברור שאם לא תקום ממשלת שמאל, תקום בוודאות ממשלת ימין, ולא יהיו בחירות. נפתלי בנט אומר, אסור שתהיינה בחירות. אגב, הוא אומר את זה לא בגלל שאכפת לו מהמדינה, מהימין, מהסחרור, מהבוחרים שלו, כל האמירות האלה. לא אכפת לו מאף אחד מהם. הוא לא רוצה בחירות כי הוא יודע שבבחירות הללו הוא פשוט יימחק, הוא לא יגיע לאחוז החסימה, כי הוא הפר את כל ההבטחות שלו. אני מבטיח לכם שאם היו לו 20 מנדטים בסקרים, הוא היה הולך גם הולך לבחירות. כי אכפת לו רק מעצמו. כי הוא רוצה להיות ראש ממשלה לשנתיים, ולא מספיקה לו שנה אחת. אני קורא לחברות ולחברים שנבחרו בקולות הימין, אני קורא לאלה שיש להם מצפון ויש להם דרך. לכו בדרך הזאת. אל תקימו ממשלת שמאל. ממשלה כזאת היא סכנה לביטחון ישראל, והיא סכנה גם לעתיד המדינה. אם היא חלילה תקום, אני רוצה שתבינו את זה. אם היא קמה, בעוד כמה ימים, בישיבת הקבינט הביטחוני של מדינת ישראל, ישבו להם יחד יאיר לפיד, ניצן הורוביץ, מרב מיכאלי ותמר זנדברג. תחשבו רגע, מה זה יעשה להרתעה הישראלית? איך נראה בעיני אויבינו? מה יגידו באיראן? מה יגידו בעזה? מה יעשו באיראן ובעזה? מה יאמרו במסדרונות הממשל בוושינגטון? לפיד ותמר זנדברג וכל השאר, הם יעמדו נגד איראן? הרי הם תומכים בכל ליבם בהסכם הגרעין המסוכן הזה. הם ילחמו בחמאס? הרי הם תלויים בקולות של טיבי ועודה. הם יגנו על החיילים שלנו מול התביעות בהג? הרי ניצן הורוביץ אמר שאפשר לחקור אותם, ומרב מיכאלי קרא בכלל לא לשלוח את החיילים לצבא. מי ישמור על ההתיישבות? שלא לדבר, מי יסלול כבישים ביהודה ושומרון? מי, שרת התחבורה מרב מיכאלי? זו בדיחה. והנה עוד הונאה כל כך מגוחכת. עוד מכבסת מילים. הם קוראים לממשלת השמאל הזאת ממשלת אחדות. מבינים? ממשלת אחדות. זו ממשלה עם 40 מנדטים ששמאל ושמאל קשה, עם איזה עלי תענה קטן ש...
מפלגות שלקחו קולות מהימין והעבירו אותו לשמאל, ממשלה שתלויה בקולות אנטי-ציונים, ולזה הם קוראים ממשלת אחדות. איך ממשלת אחדות? כשהם מדירים 52 קולות או מנדטים של ימין אמיתי. הם גם קוראים לממשלה הזאת ממשלת ריפוי. ממשלת ריפוי. ריפוי של מי? האם 2 מיליון איש שהצביעו לליכוד ולמפלגות שהתחייבו לתמוך בי כראש הממשלה, מפלגות שרצו ממשלת ימין, הם מחלה? 2 מיליון בוחרים הם מחלה שצריך לרפא? איזו שנאה. איזו פלגה, איזו התנסות. הם קוראים לזה דמוקרטיה. אני אומר לכם, הם כל כך דמוקרטיים, שהם זוממים להעביר חוקים פרסונליים נגדי, מחשש שאני נצח אותם בבחירות הבאות. אנחנו ראינו עכשיו את הדמוקרטיה הזאת בסוריה. אסד השאיר 2 מועמדים נגדו, והוא ניצח ב-95%. אגב, בדיוק אותו הדבר קורה באיראן. דמוקרטיה של חוקי איראן, סוריה וצפון קוריאה. לא אחדות, לא ריפוי, לא דמוקרטיה. זו ממשלת אופורטוניסטים, ממשלת כניעה, ממשלת הונאה, ממשלת רפיון. לכן אסור להקים ממשלה כזאת. אני קורא מכאן לחברות ולחברי הכנסת שנבחרו בקולות הימין. אל תרמו את הציבור שבחר בכם, ולא פחות מזה, אל תרמו את עצמכם. אם אתה איש ימין, אתה לא מצביע בעד ממשלת שמאל. ואם אתה מצביע בעד ממשלת שמאל, אתה לא איש ימין. זאת האמת הפשוטה. תפעלו לפיה. תתייצבו נגד ממשלת השמאל, ובעזרת השם, נקים יחד ממשלת ימין לטובת כל אזרחי ישראל. תודה רבה לכם. אני חייב להגיד שאני קצת נבוך, אבל זה היה ראש הממשלה בנאום כנראה, אולי האחרון שלו כראש ממשלת ישראל, זה קצת כאב לי גם פיזית, גם פה באולפן, אנשים קצת כעסו. אני רוצה רגע לחזור לאיציק אלרוב. איציק, עכשיו יש לך 2 משפטים, אבל קצרים. גם בנט, גם נתניהו, כי אני רוצה לחזור לאולפן, בבקשה. טוב, בנט כבר דיברנו, אנחנו רואים שכרגע הוא מצייר קו שבו הוא הולך על כל הקופה, הוא קיבל את ההחלטה, הוא כנראה גם סגר את הפינות עם יעלת שקד ועם יתר חברי עשייה, הוא הבין שהדבר הזה הוא בר ביצוע, הוא לא היה עושה את המהלך הזה אם הוא לא היה תופר כבר את כל הקצוות, וכנראה אגב, אפרופו השאלה שלך הקודמת, כנראה שגם עם מפלגת רע"מ הדברים תפורים והוא מרגיש בשל ללכת למהלך הזה. מה שאנחנו רואים כאן מצד אחד את נתניהו מסביר לנפתלי בנט למה אין לו שום ברירה אלא ללכת למהלך הזה. לכאורה נתניהו אומר אם אתה תלך לבחירות, אתה נפתלי, תלך לבחירות אתה תתרסק. זו בדיוק הסיבה שנפתלי בנט לא הולך לבחירות. זו בדיוק הסיבה שהוא הולך למהלך הזה ונכנס לבלפור עם 6 מנדטים שלו. אני כי צריך. כי בצד אחד אני... הדבר הזה לא שווה כלום 6 מנדטים שלו, ובצד השני הוא מקבל את גביע הזהב, הוא הולך להיות ראש ממשלה. ראש ממשלה, ולכן כן. נתניהו מצד אחד מנסה להסביר לו אל תעשה את זה, אבל כשהוא הולך למהלך הזה הוא נתקע בקיר, לכן הוא כנראה מבחינת נפתלי בנט הולך על כל הקופה. אולי... הוא מנסה ללכת למהלך הזה עד הסוף. נתניהו לצערי, אולי זה חוסר... המצב שבו הוא נראה, אני הרבה זמן לא ראיתי אותו בצורה כל כך זזיקית. אולי זה חוסר הנוחות הפיזית שלי שהיה כתוצאה מהרעיון הזה. איציק אלרוב, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו הערב. ערב טוב. רידה, יש לך ממש משפטון על מה שאמר נתניהו. מה שאמר נתניהו, תשמע, יש בעברית אמרה שאומרת כל הפוסל במומו פוסל. כאילו, כל הטענות שהוא אמר נגד האחרים, אתה יכול לבחון אותם נגדו. זה היה מופע מדהים. לדעתי, מבחינת החברה הערבית, אנחנו שומעים... משפטון. זה נשמע אדם מרוסק, אדם שאיבד את השלטון, וזה טוב מבחינתנו. אני לא יודע טוב מבחינת מי, אבל תודה רבה לך, ז'אבר, שיהיה ערב טוב, ואני רוצה לברך אליי, נכנסו לאולפן. רגע, חכי שנייה, תני להציג את החברות, את לא הולכת. תני להציג את החברות באולפן. קודם כל, בגודל מלא, אתרה גרמן, כתבת פוליטית, מקור ראשון, האירוע, אין מה לעשות.
הביא את הנסיבות לממש אגף. שאת אשכרה איתנו פה, זה לא יאומן, אני מתרגש. אבל אני שמח שאת פה איתנו, אני שמח לראותך. נילי מדרי, פעילה חברתית שלא הפסיקה לחייך מהרגע שהגיעה לערוץ. אני לא יודעת מה לעשות עם ליבי מרוב שמחה, אני אומר את זה בחינוך. אני שמח שאת פה, תכף אנחנו נדבר על זה. רצית להגיד משפט? אני רוצה להגיד משפט אחד לבנימין נתניהו. אני רוצה להזכיר לו שהמדינה הזו נבנתה לפני שהוא נולד, והיא פרחה ושגשגה. והיא פרחה ושגשג, היא תפרח ותשגשג גם אחריו. לשים את כל כובד המשקל של הוא זה, פרומטאוס, מחזיק אותנו, זה פשוט חוצפה. אין לי מילה אחרת להגיד לדבר הנורא הזה שהיה פה, של חורבן המדינה בלעדי נתניהו. היינו לפניו ונהיה גם אחריו. אני מעריך שזה גם נכון. אתה בואי... אתה מעריך? אתה חושב שלא... אני לא רוצה, אני יודעת, אני לא רוצה להתנבא. הנבואה ניתנה לשוטים. אני מעריך. ב-99.99% אני מעריך שגם נהיה אחריו. בואי, אתה בואי נדבר רגע על הסיטואציה. תשמעי, זו סיטואציה לא נעימה. אנחנו רואים כבר שבועיים, שלושה שבועות של טירוף מערכות. הילד שקד יוצא, צ'יקלי יוצא, בנט נכנס, בנט יוצא, בנט מנסה, בנט יוצא. המתמטיקה לא מתחברת. נתניהו פה, אני הרבה שנים עוקב אחרי האיש, אמרתי גם פה כשדיברנו, יש לו עמידות בלחצים שיוצאת דופן, אין ספק. אני חושב שהוא לא מישהו היה לפני עשור. מה הוא ציפה להשיג בנאום הזה? א', אני חושבת שהרבה מאוד אנשים הערב בימין מרגישים מה שהשמאל הרגיש 30-40 שנה. וזה תחושות שהן לגיטימיות ומאוד מאוד הגיוניות כשזה קורה ככה פתאום בהפתעה, צריך להגיד גם מהכיוון הזה. אתה אומר הלחצים אולי נגמרו, אבל אני לא בטוחה. לא, לא, הלחצים לא נגמרו. יש לפנינו עדיין עוד 72 שעות, אם לא עוד שבוע וחצי עד להשבעה של מתחים קריטיים בפנים, עד שלא תהיה השבעת ממשלה, זה לא קרה. אני מסכים איתך, אתרה, ואני שואל עכשיו ספציפית לגבי הנאום הזה, אני... שמעתי אמירות, כאילו, לא נעים לי להגיד, כאילו, את יודעת, אני לא מסוג האנשים המיליטריסטים, זה מצחיק אותי שאני צריך, יאיר גולן היה סגן הרמטכ"ל, בחייך, נו, אוקיי, יש לי הרבה כבוד למר נתניהו והשירות הצבאי שלו, אתה בא להגיד למי שהיה סגן רמטכ"ל מה לעשות? אורנה ברביבאי... ברור שזה מפוזיציה, אבל נתניהו אומר כמה משפטים... אורנה ברביבאי היא אלופה בצהל. נתניהו אומר כמה משפטים מאוד מאוד חשובים. הוא אומר אחד מהם שהוא נבחר על ידי כמעט 2 מיליון בני אדם. מה שהוא לא נכון. עכשיו, מה שמאוד נכון, כי כמו שימין בלוק הימין, הוא עומד מאחור, אתה יודע מה? אתה יודע מה? מיליון איש. אתרה. בסדר? מיליון איש, אנחנו מסכימים. מיליון זה מדויק. תודה רבה. מיליון איש, שנייה, רגע, אבל ברשותך, שנייה. תראי, נעים מאוד, אתרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון, דוקטור הני זובידה, מרצה למדע המדינה, מתמחה בפוליטיקה ישראלית. אצלנו במדינת ישראל, זה מאוד פשוט. האיש שהופך להיות ראש ממשלה, הוא זה שמצליח להרכיב קואליציה של 61 חברי כנסת. נקודה. כך היה, כך יהיה. אני לא אתעכב איתך על המספרים, בסדר? בוא נהיה במיליון בני אדם, זה בעיניי, זה באמת לא משמעותי. אבל כל מה שהוא אמר, אני מנסה להבין, מה המשמעות של היום, כשאתה עומד מול המצב הזה, מעבר ללהפיק את הניסיון להוציא לחץ? בנימין נתניהו לא הולך הביתה. זה המסר, זה היה המסר בבחירות, זה היה המסר בנאום הערב, זה היה המסר לכל אורך התקופה האחרונה, הוא הולך לאופוזיציה, אם וכאשר בראש מורה, מבחינתו עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ואתה יודע מה? זה אולי גם מסר בפנים, לתוך האנשים בליכוד. זאת אומרת, כי זה שנתניהו הולך לאופוזיציה זה משהו אחד. זה שמצד שני, בחירי הליכוד היום נמצאים באיזשהו מלכוד, שמחר בבוקר הם היו יכולים לתת את הרשות לגדעון סער, למה ישראל כץ, יולי אדלשטיין, מירי רגב, היו, כן, אז... אז היו מוכנים לתת לכולם, שרגע אני רק אשלים, ומצד שני, הם אומרים, אנחנו היום הולכים להתייבש באופוזיציה, ולתת את ההנהגה למישהו ששם נתתים שמחר בבוקר... עטרה, אני רוצה לשאול אותך שאלה כאחת שמתמחה בימין. אם נניח עכשיו ילכו לפריימריז... היא לא מתמחה בימין, היא מתמחה בפוליטיקה. בפוליטיקה של הימין. אם מחר... בפוליטיקה. אוקיי, סליחה. לא מתכוונת להמעיט במרכז של עטרה. אם נניח מחר הולכים למרכז הליכוד, ושמים ממשלה שאפשרית, ברקת, יולי אדלשטיין, ישראל כץ, מול ביבי. אחד מהם לוקח? לא. לא. לא לוקח? היום, במצב הנוכחי של הליכוד, בטח אחרי שראו מה קרה לגדעון סער, אני לא... היום? לא, בעיקרון לא. רגע, שנייה. שנייה. אוקיי. רגע, אני רוצה רגע לתת לנילי רק להגיד משפט. שנייה. זה קצת קשה, כי יושבת הרבה זמן באופן, זה מעניין. בואי תראי רגע. גם אני לא הכי מבסוט מהממשלה שעומדת לקום. בואי, אני אפר.
אני אומר הכי פשוט שאפשר, הממשלה הזאת היא שעטנזית. אני... בשעטנזית אתה עוד... אני לארג'. אתה ברכות איתה. אני לא אוהב את התנועה האסלאמיסטית. אני חושב שהם קיצוניים מדי, אני לא אוהב את זה. יש חלקים שאני... אבל את יודעת, כאילו, אני אומר, זה מצב העניינים. לנתניהו היה צ'אנס, 4 בחירות בשנתיים. במקום לבוא ולהגיד, בוא נעשה אחדות לאומית, נסגור את הפינה, היה לנו תקציב, הכל היה נראה כמו שצריך, הוא יכול להיות ראש ממשלה. הוא בא, שבר את הכלים פעם אחרי פעם אחרי פעם, אחרי שהוא הלך והביא את גנץ עם האמירה, רק לא ביבי, במשך שנתיים, 3 מערכות בחירות. הוא עכשיו מתלונן שבנט, שחתם ואמר, נכנס לקואליציה. איך את רואה את זה? תראה, אני מתלבטת אם לשים את המילים שלי ולהשקיע אותם בבנימין נתניהו, שכבר גרוני חנוק מלעסוק בו בשנים האחרונות, ובין לשמוח בבשורה שממשלת האחדות, שאני מאוד מקווה שתהיה ושתושבע בשבוע וחצי, שבועיים הקרובים, מביאה לפתחנו ולמצב שלנו בחברה הישראלית ובמדינה שלנו. אז אם אני מתייחסת רגע אחד לבנימין נתניהו, אני אגיד שבמיוחד אחרי הנאום שלו, זה ניכר שזה בן אדם שרואה בצורה מאוד מאוד ברורה את הדרך החוצה. אני מסכימה עם מה שהתרה אמרה, הוא לא יוותר לא על המקום שלו בליכוד, הוא לא ירים ידיים כל כך מהר, הוא ינסה עוד לעשות כל מה שהוא יכול בשבועיים שיש כרגע. אני מקווה ברמה האישית וגם ברמה הפוליטית שהוא לא יצליח. אם אני מסתכלת על הממשלה הזאת שהולכת לקום, ואני מאוד מקווה שהיא תקום, ואני מאוד שמחה גם מחלוקת התיקים, כמו שזה נראה כרגע, אני לא רואה רק הישגים פוליטיים של מפלגות כאלה ואחרות, אני רואה הישג חברתי ערכי עצום למדינת ישראל. אחרי שנים של שיסוע, אחרי שנים של פילוג, שבהם לוקחים אותנו וקוראים אותנו לגזרים אחד מהשני, סוף סוף אנחנו עדות ועדים לפוליטיקאים שעוברים תהליך של התבגרות בתוך המפה הפוליטית. האם הם היו חייבים ככוח המציאות, או האם הם עושים את זה מאיזה גדלות נפש? זה דיון אחר, אני בוחרת בכלל לא לעסוק בו. במבחן התוצאה, אם אחר כמה ממשלת אחדות, לכל אזרחיות ואזרחי ישראל, יהודיות, ערביות, מזרחים, אשכנזים, חילונים, דתיים, לכולנו בסופו של דבר יהיה טוב יותר. וזו גם התקווה שלי ב... אני רוצה רגע, אני רוצה בין שתיכן לשאול את השאלה הזאת, כי כן חשוב, וזה היה לי בראש, אתם יודעים, אנחנו מדברים על סייקלים, מעגלים, בפוליטיקה הישראלית, 48-77, ואז הבלגן, אבל אז הייתה איזו רציפות שלטונית של הימין, ועכשיו פתאום יש, בפעם הראשונה, שעטנז, מפלגה קטנה, לא שתיים הגדולות, איש עם כיפה על הראש, עומד בראשות ממשלת ישראל, יכול להיות שיש פה מפץ שאנחנו עדיין לא מרגישים אותו? א', אני חושבת שכל השנתיים האלו הם כבר סוג של גלגול שאנחנו, אתה יודע, זה כזה מקבל. מין רעידות אדמה קטנות כאלו, ועכשיו זה חד משמעית, אני חושבת שהגענו לשיא. אבל אני רוצה להגיד משהו. בסוף, בסוף, יש פה איזושהי הסתכלות באמת, והנחת רווחה של הרבה מאוד אנשים, הנה יש פה ממשלה, וממשלת האחדות הזאת היא אפילו, אפילו היא עדיפה. אבל אתם שוכחים דבר אחד, נפתלי בנט בסופו של דבר, אולי הולך להיות ראש ממשלה, אבל הוא איבד את הציבור שלו בדרך. איבד את בסיס התומכים שלו, את המחנה שלו, את ה-DNA שלו. ואולי המדינה תרוויח. אז נפתלי איבד את הבייס, ואולי המדינה תרוויח. הוא איבד את הבייס אחרי שהוא לא נכנס כשר ביטחון ושרת משפטים לתוך הממשלה. אז הם איבדו את הזהות. אף אחד לא הציע להם את זה, יעני. לא הציעו להם את זה. במערכת האחרונה, לא הציעו להם את זה. הציעו להם תיק ירושלים ותיק החינוך, העיפו אותם החוצה. נפתלי בנט בסופו של דבר היה לו 3 הבטחות. לא לשבת עם יאיר לפיד ברוטציה, לא להסתמך על ידי רם, ולא לשבת עם מרץ. את 3 הוא הפר אחת אחרי השנייה. עכשיו, יכול להיות שזה... אני מבטיח הבטרות... לא משנה, אני שמה את זה... שנייה, אני שמה את זה בצד, זה לא קשור לדיון בכלל. זאת אומרת, זה לא... אם אנחנו נתחיל עכשיו להתווכח... לא, דווקא... אז בסדר, זה לי מספיק זמן לעבור על כל ההבטחות של נת גנץ עשה את זה בבחירות השלישיות, כולם אמרו, הוא נמחק. אז אי אפשר להרכיב ממשלה, אי אפשר להרכיב ממשלה בלי נגיד, בלי להפר הבטחות. אתם יודעים מה? אני יכולה להסכים את הדבר אחד, אני חושבת שהממשלה הזאת תהיה טובה ברמה הבירוקרטית שלה. רענון השורות, החלפת המנכ"לים של המשרדים, זה דבר חיובי. אפילו אני לא מתייחסת בכלל לנושאים המדיניים. אבל בנושאי דת ומדינה, זה יכול להיות הרסני. גם לציון תהיה סטטוס קוו כמו שהיה כל הזמן, כמו מבן גוריון היה סטטוס. אגף יהדות מתחדשת, זאת לא הדרך... אגף יהדות מתחדשת, זאת לא הדרך לשמור על הסטטוס קוו.
זה אני, קשה. אני חייבת להגיד רגע משהו לגבי סטטוס של דת ומדינה. יש לי אבל ממש שתי דקות משפטי סיכום. שני משפטים אני אומרת על דת ומדינה, כי זה מכעיס אותי. אני חושבת שהציבור הישראלי וגם הציבור הדתי, ורבות ורבים מחבריי ובני משפחתי, הם שייכים על הציבור הדתי, גם החרדי אורתודוקסי, גם הרפורמי קונסרבטיבי. אל תעשי דעוין. בשורה תחתונה, עושה דעוינים כי זה חשוב, כי הציבור הישראלי בשנים האחרונות, בעשור האחרון, עובר תהליך עמוק של התבוננות מחדש על הגבולות שלנו, ולומד ולומד את כל אחד. לא, מדינת ישראל, הבסיס שלה זה מדינה יהודית ודמוקרטית. יהודית, אבל לא חרדית. היא צריכה להישאר. ולא עם אוטונומיות חרדיות שעשתה בראש שלהם. אני חושב שהשאלה... זה הבסיס, וזה חתום על מגילת עצמות, אף אחד לא עושה חשבון מחדש. יהודית, כן, לא דתית חרדית. רגע, שנייה. בוטם ליין, אני לא הגעתי לבוטם ליין. ליין, שאני חושבת שהיכולת של החברה הישראלית לשאת פשרות בגבולות שאנחנו לא הכרנו עד עכשיו היא גבוהה הרבה יותר, ואני חושבת שהציבור הדתי הליברלי, ויש כזה ולא מעט, וגם נכון. כאן בירושלים, מוכן, ואני יודעת את זה מתוך עשייה בשבוס, גם לתחבורה ציבורית בשבת בתוך שכונות. אני לא יודע, אני לא יודע כמה אני רוצה תחבורה ציבורית בשבת, וכדוגמה כללית, אבל אוקיי. אני אגיד להתרה משהו, נכון, יהודית, ואני רוצה יהודית, אבל אני רק מזכיר לך, גם דמוקרטית, באותה מגילת עצמאות שעליה את כל כך נלחמת, אני בעד, גם דמוקרטית, אני מוכן לאמץ את מגילת העצמאות שלנו as is לחוקה, היום. מה המילה הראשונה? מה המילה השנייה? ומה האות בהם? כל בסדר, אבל את יודעת, מה הילד הראשון? מה הילד השני? מה הילד השלישי? אני אוהב את שני הבנים שלי אותו דבר. אני מעריך שכולם אוהבים את הבנים שלהם אותו דבר. יהודית ודמוקרטית. האיזון קצת זז. אני מקווה שנצליח. משפט אחרון, יש לך 30 שניות. אני מייחלת לממשלת השינוי אחדות שהיא בעיניי ימנית, שבשום קונסטלציה אחרת לא הייתי יכולה לתמוך בה. אני חושבת שמדינת ישראל ועם ישראל זקוק קצת לרוגע ולהתבוננות מחדש בגבולות הגזרה, כמו שאמרה, להתנהל מחדש בחיים שלנו המשותפים. אני לא יכולה להסביר לכם איזה עונג זה, קחו ווייד פריים, לשבת עם אתרה גרמן, נילי מאדרר, וגם עם בהירה ברדוגו באולפן אחד, ולקבל שלוש נשים שעושות ניתוח פוליטי מדהים. זה לעונג. תודה רבה, יש לך חושב שלכן ערב טוב. אל תזוזו, כי יש לי כאלה חדשות בנושא האסי, השערות יסמרו לכם. של הכיפור. מאוד מסכים. כולם יודעים מה אנחנו עושים פה במשכן לילה, ובמשכן לילה הפורטה שלנו זה באמת לא פוליטיקה, למרות שאנחנו הכל זה פוליטי והכל זה אישי. אחד מהדברים המרכזיים שאנחנו עוקבים אחריהם בשנים האחרונות, בשנה האחרונה זה נושא מחאת האסי, נושא שהרבה ישב אצלנו על הכותרות, ואיתנו נמצאים שניים עכשיו, פרח חדד ממובילות המחאה לשחרור האסי, ערב טוב פרח. ערב טוב, אני. אני שמח שאת איתנו, ובטלפון נמצא חבר הכנסת משה ארבל, משס, ערב טוב משה. טוב, אני ערב טוב למאזינים ולפרח. לצופים, אתה בהאזנה. אני חייב להגיד, אנחנו לא מראיינים חברי כנסת ושאלו אותי מה פתאום חבר הכנסת משה ארבל עולה, אז אמרתי שכשחברי כנסת עושים משהו כל כך יוצא דופן, אז הם כן יקבלו אצלנו בימה במשכן לילה. משה, ספר לנו מה קרה היום ואיזה מכתב קיבלתם מהפרקליטות. ובכן, אחרי באמת דיונים ממושכים, שני דיונים, שעות רבות, בית המשפט שלח את המדינה בעצם, לומר לו מה המדינה מתכוונת לעשות בסוגיה הזו של נחל האסי, כאשר לאורך הדיונים נציגי המדינה, הפרקליטות, הסתייגו מאוד מכל מתווה של פתיחת הנחל, ותוך כמובן דאגה רבה לשלוותם של תושבי הקיבוץ, מכיוון שהגיע בעצם הדדליין, בית המשפט נתן ארכה שנייה והיא נגמרה היום, היום הודיע פרקליטות המדינה, גם בהתאם למצב המשפטי הקיים ולפסיקת בית המשפט, שהיא סבורה שהמצב החוקי הוא שהנחל חייב להיות פתוח, חייבת להיות גישה לנחל לכל אורכו. לא רמי ולא קק"ל ולא המדינה היא זו שתבצע את התכנון במידה וצריך, אלא המועצה האזורית, לא כמו שבקיבוץ רוצים לזרוק את זה על רמי. ובסופו של דבר המדינה באה ואומרת בצורה ברורה, הנחל צריך להיות נגיש לכל אורכו, יש אפשרות באופן מיידי
מבחינה סטטוטורית, מבלי להשקיע בהליכי תכנון, לפתוח את הדרכים הסטטוטוריות לגישת הציבור, ועמדת המדינה באופן ברור לבית המשפט הגיעה לפתוח. משה, אני יכול להזכיר שאתה הגעת עם רכבך בתור חבר כנסת לשער הקיבוץ, ואמרו לך שאתה יכול להיכנס, אבל המשפחה לא יכולה להיכנס, ואתה סירבת להיכנס? יחד עם ילדיי, הילדים ממש זוכרים את הביקור הזה. אמרתי להם שמכניסים פה את הכרטיס שלי, אבל לא אותי. לא יאומן. ולכן אנחנו באמת, המאבק הזה הוא לא מאבק שלי, הוא מאבק שבאמת שותפים רבים לדרך. אני גם, בוא, לא יודע אם זה מקובל, אבל אני אומר את זה, אני גם רואה בך באמת אחד שעשה רבות ופעל רבות כדי להדהד את הסוגיה הזו, להביא אותה לידיעת הציבור. תבורך על זה, זה חשוב מאוד. זה היום בנחל האסי, מחר זה בכל מקום אחר. המאבק הזה מבחינתי הוא מאבק עקבי, לא רק פה, גם כשבקרמיאל סגרו את פארק המשפחה לילדים מכפרים מסביב, מנחף, גם אז פעלתי מול המשנה. נכון מאוד. ואנחנו צריכים לדעת, שטח ציבורי או ציבורי, גם כשילדים חרדים לא נכנסו לפארק ענבה במודיעין, גם אז נאבקתי, כל ילד שסוגרים בפניו שער, אם יש לו תקרת זכוכית על הראש, היא הופכת להיות תקרת בטון. אנחנו לא יכולים לאפשר את זה בשום פנים ואופן. אוקיי, אני רוצה לעבור לפרח חדד, שהם בעצם מה שנקרא הבסיס של כל הדבר הזה, פרח. איזה חיוך. א', תשמעי, זה נדיר שאנחנו רואים חוות דעת מהפרקליטות שיוצאת נגד אולי הבסיס של האליטה במדינת ישראל, וסוף סוף הם מוכנים במרכאות כפולות לקבל את העובדה של הציבור יש גם זכויות. נכון. אני רוצה לציין שבאמת סוף סוף אנחנו רואים עמדה נחרצת ואמיצה של המדינה שהנחל הוא שייך לציבור. אני רוצה להגיד באמת שאנחנו אחרי שנה וחצי של מאבק, ולא היינו יכולים להגיע לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היום, בלי בעצם העתירה של האמיצה באמת של משה ארבל, אז כאן אני גם מנצלת את ההזדמנות ואני אומר לו תודה. אנחנו בעצם מטעם המחאה שלחנו את העמדה שלנו לרשות מקרקעי ישראל, ואנחנו רואים שרשות מקרקעי ישראל באמת התחשבו בעמדה שלנו, ובאמת סוף סוף נקטו בעמדה אקטיבית ולא גוררים רגליים יותר. אומרים שהנחל הוא צריך להיות פתוח לציבור ובאופן מיידי. לא לתקוע את זה עכשיו באיזשהם ועדות תכנון, עוד 5-6 שנים, יש כרגע גישה לנחל, דרך הצד המערבי שלו, וגם דרך הצד המזרחי, ומאחד השערים האלה, אפשר לאפשר... אני רוצה רגע להזכיר לך, שהמשנה ליועמ"ש, קמינץ, כתב חוות דעת, אני חייב ציין שהייתה, כאילו, אני חשבתי שהוא זכה בתור נערת הגומי של המילניום. זה היה פחות או יותר חוות הדעת הכי מתחמקת מחוות דעת שאי פעם ראיתי בחיי, ופתאום אני קראתי את החוות דעת היום והייתי קצת בהלם, כי היא פשוט נחרצת. מתי אנחנו מגיעים לבית משפט כדי לראות שבעצם החוות דעת הזו מיושמת? אנחנו לקראת אמצע חודש יוני צריכים בעצם לקבל מהשופטת תשובה שהיא באמת מקבלת את חוות דעת של המדינה. של הפרקליטות ושל רשות מקרקעי ישראל, וברגע שהשופטת נותנת את ברכתה, השער צריך להיות פתוח. טוב, אז אני רוצה רגע, ברשותכם, גם משה וגם פרח, תקשיבו לפנינו, כמובן פנינו, היו פניות ממשכן לילה לכולם, שימו לב לפניות, פנינו לפרקליטות, הפרקליטות אמרה שהם לא התראינו ולא שלחו לנו אף תגובה, מעבר להודעה המלאה שיצאה לתקשורת, שאותה הראינו, כמובן שפנינו לקיבוץ ניר דוד, שחשבנו שהם ישמחו מאוד לאור חוות דעת, ויבינו שהגיע הזמן לקבל את הדין, אז... תגובת ניר דוד להלן, בהודעתה של המדינה בנושא נחל האסי, כפי שנמסרה היום לבית המשפט המחוזי בחיפה, המדינה חזרה על עמדתה, לפיה אין להנגיש את הנחל באזור המגורים בקיבוץ, והציע פתרון זמני מחוץ לאזור המגורים ושלא בקרבתם, וגם זאת בהסכמה בין המועצה האזורית והקיבוץ. זאת תגובתם של ניר דוד. משה, אתה מחכה לבית המשפט? לא חבל? אפשר לפנות לקיבוץ שיגיעו לאיזה פשרה? תפקידנו, קודם כל, גם בנושא הזה של פשרה, וגם אל מול המדינה, אם נשתמש במונח מושל ממדינת הים, ולקפון המנוח אמר, יותר משהשגתי עם חיוך לבד, השגתי עם חיוך ואקדח על השולחן. אם לא היה כאן אקדח
של פסק דין של בית המשפט, ספק גדול מאוד אם היינו מגיעים גם להישג הזה. ואני חושב שבעת הזו, אחרי כל התהליכים הארוכים האלה, נכון יהיה לפנות לבית המשפט ולומר לו, תוציא מתחת אתך פסק דין באופן ברור, באופן מובהק. אנחנו לא רוצים טובות, אנחנו לא רוצים שהקיבוץ יעשה איזה פשרה ויעשה לנו חסד. מדובר כאן לא בצדקה אלא בצדק. בבית המשפט צריך לומר את דברו, עתרנו, היו דיונים, טענו טענות, אנחנו ממתינים לפסק דין חלוץ. אני בטוח שעמדת המדינה תשפיע גם על מתן פסק הדין ועל רוח הדברים שלו. חבר הכנסת משה ארבל, דוגמה לאיך חבר כנסת צריך לפעול במדינת ישראל. אני ממש מודה לך שהצטרפת אלינו. תודה לכם, תודה רבה. פרח חדד, אנחנו נחכה לבית המשפט ונקווה ברעיון הבא להביא אותך כדי לדבר על הפסיקה החלוטה. הלוואי, ברור. אנחנו נחכה לפסיקת השופטת, ואני מקווה שהיא תשאיר אותנו עם החיוך הזה שמלווה אותנו לאורך כל היום. תודה רבה לך, גאה בהישג שלכם. כבוד למשחררי האסי מבית שאן, שיהיה לך ערב טוב. תודה רבה, תודה. ועכשיו אחרי כל הבלגן יש לי דובדבן. נשבע לכם. יש איתי את דוקטור יהודה בלנגה, מומחה לסוריה ומצרים, מהמחלקה ללימודי המזרח התיכון, אוניברסיטת בר אילן, זה יהיה איתו. מה שלומך? אהלן, ערב טוב. יהודה, תשמע, כולם עכשיו בטח חושבים, בטח עכשיו, אני ויהודה התחילו לבלבל לנו את המוח, לאכול לנו את הראש על דברים, אבל זה לא מה שהולך לקרות. הסימן ששמת לנו את הכדור כדורגל. ספר לנו על מה, יש לכם כנס, אילמה? כנס מאוד גדול של לימודי מזרח תיכון, ספר לנו קצת. נכון, יש לנו ביום שלישי הקרוב כנס של האגודה הישראלית ללימודי מזרח תיכון ואיסלאם בישראל. זו אגודה שמכנסת לתוכה את כל האוניברסיטאות, מכללות שבהן לומדים לימודי מזרח תיכון, איסלאם, ערבית כמובן. הכנס עוסק בהכל מהכל, גם את ישנה, גם את החדשה, עניינים שהם פוליטיים, דת, יחסים בין יהודים לערבים, כמובן, מושב שלי, זה המושב שעוסק בכדורגל. זהו, אני רוצה לדבר על פאנל שני, מושב שני, פאנל אחד. אני אגיד את הכותרת. המנצח זוכה בכל ההשפעות משחק הכדורגל על הפוליטיקה והחברה בעולם הערבי, ואנשים לא יודעים כמה כדורגל זה אדם שזורם באורכי העולם הערבי. נכון, נכון, נכון מאוד. הכדורגל הוא למעשה, זה החיים של אדם שאין לו, אין לו כלום בחיים. אני תצאת לך באמת ציטוט קטן של אוהד אל-אהלי, האולטרס, האוהדים השרופים של מועדון הפאר המצרי אל-אהלי, והוא שואלים אותו, מראיינים אותו, שואלים אותו, תגיד, מה חשוב לך כל כך במשחק הזה? אז הוא אומר דבר כזה, כדורגל גדול יותר מפוליטיקה. זה עניין של בריחה מהמציאות. אוהד אל-אהלי הממוצע הוא אדם שגר בדירה ובא חדר שינה אחד, אותו הוא חולק עם אשתו, חמותו וחמשת ילדיו, הוא מקבל שכר מינימום והחיים שלו בזבל. הדבר הטוב היחיד בחייו הוא שביום שישי הוא הולך לשעתיים לאצטדיון וצופה באל-אהלי, בגלל זה חובה לנצח בכל משחק. זה עניין שבריחה מהמציאות, אתה רוצה את ה... כדורגל זה נובע מהרגש, אתה מזדהה, זה עניין של מעמדות. אבל אתה יודע שהסתבכת עכשיו. הסתבכת עם מועדי אל-זמלק, כי אמרת מועדון הפר בלי להגיד אחד מהשניים. ברור, תשמע, נכון, נכון, אחד מהשניים, זמלק, אבל זה, לא, זמלק זה הקבוצה של חונים. של הפקידים, כן, של העשירים, של השלטון, אל-אהלי זה המקומי, זה של, של פשוטי העם, אגב, 5 שנים אליפה ברציפות אל-אהלי, לכן פה יש את העניין של, של הזהות, למי אני שייך, מאיזה מעמד אני מגיע, והאם אני שייך לשלטון, או אני שייך, כמו שאמרת, לתכונים. בוא ניתן העניין רגע. העניין הוא שהם יודעים גם, הם גם יודעים רק ככה לאזן, הם יודעים גם להתאחד בעיתות צרה, עיתות מצוקה, עיתות של מחאה, נגד מוברק, כי היו אלה אוהדים של, של שתי הקבוצות, שממש הנהיגו את, את המחאה בכיכר תחריר, נתנו כמה טיפים איך צריך לבוא ולהתארגן להפגנות ולהתמודד מול המשטרה, כי יש להם ניסיון. אגב, בספטמבר 2011, האוהדים השרופים של שתי הקבוצות האלה, הם אלה שפשטו על השגרירות הישראלית בקהיר,
ועשו בשמות. ספר לנו על זה מתוך המשפחה שלנו. אני רק אגיד שאורי לוי מכאן ובבא גול, אורי לוי המדהים, יהיה איתך אור הרובני מאוניברסיטת בר אילן, ואמיר קריספל מהאוניברסיטה העברית, אבל אתה יודע... רגע, עוד איזשהו תיקון קטן, מוסטפה, פאדי מוסטפה מערוץ הספורט מצטרף גם כן. רגע, פאדי מוסטפה מערוץ הכנסת גם. ערוץ כנסת פאדי הוא גם שלנו. מצוין, אני מכיר אותו מערוץ הספורט. אני רוצה, לטיזר, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך את הדבר הבא. אנחנו גרים במזרח התיכון, אנחנו לא מכירים את הכדורגל פה. אורי קצת, אתה קצת, פאדי קצת. אנחנו למשל לא יודעים כמה גדולה נבחרת איראן, שמגיעה למונדיאלים, שחקנים בכל העולם, עיראק שחיה סביב הכדורגל. תן להם איזה טיזר שיבואו לפאנל ותגיד להם איך אפשר להגיע. ואני אתן איזושהי באמת אנקדוטה שככה מזכירה גם לנו, זה משהו מאצלנו. אנחנו זוכרים כולם את המשחק של צ'לסי עם אברהם גרנט, שעונד את הסרט השחור, זה היה ביום השואה. להבדיל, באמת להבדיל אלף אלפי הבדלות, איראן צריכה להתמודד מול דרום קוריאה, במשחק שיקבע האם היא עולה למונדיאל או לא. ומה לעשות, המשחק הזה נקבע ביום האשורה. יום האשורה זה יום האבל הרשמי של העדה השיעית בעולם כולו, במיוחד איראן, שבה השיעה שולטת כמובן. ועכשיו, השאלה היא האם אתה משחק או לא, כי אתה אמור להיות באבל, וכדורגל זה שמחה. ואיראן למעשה, אחרי הרבה התלבטויות, אי אפשר לדחות את המשחק, איראן מחליטה שהיא עולה ומשחקת, אבל כולם צובעים את האצטדיון בשחור. אין תזמורות, יש קינות של אבל, יש שירי אבל, שלטים בקהל מציינים, קוראים קריאות לאימאם חוסיין, באמת, אבל לאומי ביום שאמור לקבוע גורלות עבור האיראנים. איראן בסוף מנצחת, 1-0 את דרום קוריאה, עולה למונדיאל, אבל ההיפרצות בגול ממחישה כמה הכדורגל בסוף גם גדול מהדת. כי כשברגע שהופקע השער, הקהל האיראני פשוט מתפוצץ, השחקנים בעצמם לא יכולים לעצור את ההתרגשות, וזה רק מראה בסוף עד כמה כדורגל הוא גם דת, אבל הוא גדול מכל דת אחרת. בראשון ליוני, יום שלישי, זה בזום, אפשר לחפש אילמה ולהיכנס ולשמוע אתכם, נכון? נכון, נכון, מוזמנים כולם. יש לנו גם את המושב הנעילה, מושב נעילה מיוחד עם חברי הכנסת מנסור עבאס, איסאווי פריג', עאידה תומא סלימאן, באמת כנס גדול, נותן במה לכל המזרחנים באשר הם, וכמובן הקהל מוזמן, פתוח לכולם. דוקטור יהודה בלנגה, שנמצא עם תמונה של מנצ'סטר יונייטד וויה ריאל נתנו בראש, נעמת לי מאוד, תודה רבה לך שהצטרפת אל הערב טוב. תודה לכם. כל טוב להתראות. ואתם, אני רוצה להגיד לכם לילה טוב, אני מחזיק פה את האנשים הרבה זמן, תודה רבה שהייתם איתנו שעה שלמה, הרבה מאוד עבודה, תכתבו יפה אחד לשני, תהיו טובים אחת לשנייה, תהיו נחמדים, שיהיה לילה טוב, אנחנו מתראים פה ביום שלישי בשעה 9, משכן לילה, לילה טוב.